שלום וברכה. טוב, אז שיטת הלימוד, אנחנו לא המצאנו איזה שיטה, איזה משהו, יש לי איזה סטארט-אפ וזה. בסוף, יהודי רוצה ללמוד, יהודי מחפש איזה התאמה עם הרב, התאמה עם השעות לימוד, התאמה עם הסגנון, זה בגדול, בסדר? אז אין פה איזה שיטה מהפכנית, טה-טה-טה-טה. מצד שני, ברוך השם זה, עברנו את המאות לומדים, זה כבר כאילו, זה תופס. למה זה תופס? בסדר, אז יש כל מיני פלוסים, שהשיעור הוא גם בבוקר וגם מי שפספס לו בלילה, ומי שרוצה הקלטה אז יש לו הקלטה, ומי שרוצה פעמיים בשבוע הקלטה, פעמיים בשבוע להגיע לשיעור, בסדר, יש הרבה גלגל הצלה מה שנקרא שמציל אותו מכל מיני כיוונים, אז זה חלק זה מגביר את הסיכויים להצליח, בסדר? בגדול אנחנו בנוסף עושים גם חזרה על מה שהיה אתמול, 4 דקות לפני, ועושים סיכום מה שהיה בלימוד בסוף השיעור. אז יוצא שגם אם הגעת באיחור טיפה, אז חוזרים בסוף על ההתחלה, ואז כאילו אדם לא פספס, עדיין מרגיש בפנים, וגם אם הוא פספס אתמול, אז הוא שומע את 4 דקות הראשונות, אז בעצם הצלחנו לתפוס אותו, בסדר? זה סיכום 4 דקות, הלימוד עצמו, ועוד 4 דקות סיכום מה היה עכשיו, ואז עוד פעם חוזרים על הסיכום, בעצם אתה שומע את הדף 3 פעמים, זה לא זר לך, אני לא נוחת עליך משום מקום, אז יש בזה הגברת הבנה ללומד, בסדר? זה גם כן משחק. השיטה היא ככה על בשרי, כאילו לי זה נוח ככה, ככה למדתי מרבותיי, שאני קודם כל מסביר את הסוגיה בעל פה, ואז אני קורא לך בפנים מה אנחנו קוראים בפנים, כלומר אתה כבר יודע מה אני הולך לקרוא, במקום קודם כל לקרוא ואז להסביר, אז אני מטרים, בסדר, עושה התרמה מה הולך להיות, ואז אנחנו קוראים בפנים ומסבירים עוד פעם תוך כדי, בסדר? אז בעצם יש בזה איזה קולה מסוימת כדי להבין ולא ליפול, בסדר? עוד איזה נקודה נראה לי שבסוף הלימוד אז אפשר לשאול שאלות, אפשר לשאול שאלות, דנים, עניינים, ויש אנשים שגם שולחים תשובות אחר כך וזה, אז זה גם מגביר, רק גם מגביר את הדבר הזה, בסדר? אם זה בסוף יסתדר וזה עולה לך טוב, אנחנו לא המצאנו איזו שיטה מהפכנית, אבל בסוף זה גל טוב, זה גל טוב שהרבה אנשים נתפסים, אז אתה מוזמן לטעום, תירשם פה בקבוצה, ונתחיל בעזרת השם 10 ברכות.